לראות לכם יותר מזה. יושבים פה אנשים נשואים, טריים או לא טריים. אני רוצה לגלות לכם שכאלה 20 שנה הם נשואים והם עדיין טריים, כי מה פעם לא השקיעו בנישואים שלהם. אז הם טריים קבוע, קבוע. הם היו טריים, נשארו טריים, הם כמו דגים בורים טריים, בורים ועמי הארצות טריים. אבל מה? אני רוצה לגלות סוד. שנה ראשונה, שנה ראשונה זה שנה של מלחמות. מי שלא יודע, לא שכל אחד ילמד מה אני חושב שצריך להילחם בשנה ראשונה, כן? אבל בדרך כלל שנה ראשונה זה מה שנקרא משתפשפים אחד עם השני וכל החספוסים והגרדים נופלים ואז שמגיעים לישורת. אני רוצה לגלות לכם שאני כשהתחתנתי בשנה הראשונה היה לי כל מיני קטעים עם אשתי, כמו כולם. אני אומר, אחד הדברים שחייבים תסכלים את האדם שבשנה הראשונה הוא חושב שרק לו יש בעיות. אז הוא חושב שאשתו מפגרת או שהוא מפגר. אבל אח שלי, אתה נורמלי לחלוטין. אז אני עשיתי בדיקה, הייתי לומד בכל אלה ביהוד, היה שם 120 אברכים, אז עברתי אחד אחד לשאול איך עברה להם שנה ראשונה. אתם לא תאמינו לתוצאות. לא היה אפילו אחד שלא אמר לי שבשנה הראשונה הוא כמעט התגרש. קשיים, בלאגנים, חילוקי דעות, פיצוצים. יש. אבל הקושי הזה, רבותיי, ידעו לכם, הקשיים האלה, המלחמות האלה, אם מנתנים אותם למקום נכון, אין למעשה מה שקושרים ומאחדים בין השניים. שואל אתכם שאלה, שתי חברים יצאו לדרך בים בם בום. אתם זוכרים אותם? יופי. שתי חברים שכל החיים היו ביחד במה שנקרא, על מי מנוחות ינהלני, והכל היה בסדר, והם חיו בעושר, והעושר עד העצם. עד שנכנס להם עצם בתוך הגרון. בסדר? שנים הם חיים. בסדר? זה שתי חברים, אחד. סגנון של סוג חברים אחד. שני חברים, רבותיי, שעברו יחד את התופת של השואה ויצאו משם. מי חבר יותר חזק ממי? השניים האלה או השניים האלה? שני חברים שהיו ביחד במלחמה, עקובה מדם, ושניים יצאו משם, ושניהם היו במלחמה, וזה סייע לזה, וזה, וזה, נפצע, וזה. איפה החברות יותר גדולה? ספרו לי. אני לא צריך להמשיך. נכון, אתם מבינים לבד שזה הרבה יותר עמוק, וזה הרבה יותר שורשי, כי בוא עברנו ביחד. אתה יודע מה? אנחנו עברנו ביחד. נגיד, אתה השתגעת. אנחנו היינו בצבא, והיינו באצל ובלחי, וקיבלנו סתירת לחי, ואל תשאל איפה לא היינו. יפה! אז הייתה מלחמה! אז היה קטעים של קושי! הקושי ייחד בינינו.